לעצמנו, בנק שיש לו אלפי סניפים, אני משער שיש באמריקה בנקים שיש להם אלפי סניפים בעולם, שמציע עסקה לתושבים, כל מי שמשקיע בבנק הזה, סכום של $10,000 ומעלה, הסכום הזה יירשם לו בכל הסניפים. לא שהוא יכול לגבות את זה באיזה סניף שהוא רוצה, יש לו את זה בכל הסניפים. אם יש 1,000 סניפים, ברגע שהוא השקיע $10,000, למחרת יש בחשבון שלו $10,000,000, כי יש לו בכל סניף $10,000. כאילו הוא השקיע בכל סניף, הוא שם $10,000. 1,000 סניפים זה $10,000,000. אומר הגר"א, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מהכוח של התורה הקדושה, והאור המרכזי ביותר זה האור של שם יוד קי וו קי. השם הזה הוא כל כך קדוש שאסור לנו להגיד אותו. יש מציאויות רוחניות, אורות רוחניים עליונים, שבהם תלוי כל העולם כולו. אומר הגר"א, גם בנשמה של האדם יש אורות כאלו, וגם בכללות העולם יש אורות כאלו. וכשאדם עושה מצווה, הוא מאיר הערה רוחנית בכל השמות הוויה שיש בתוכו, בנשמתו. וזה מאיר הערה בשמות הוויה שיש בכללות העולמות. עכשיו, כמה שמות הוויה כלולים בנשמתו של כל יהודי? אומר הגר"א, אנחנו לוקחים את השם הוויה, מסדרים את האותיות שלו בכל האפשרויות שאפשר לסדר את זה. זה 12 אפשרויות. יש 12 חודשים בשנה, אומר הגר"א, הם מכוונים כנגד 12 השמות האלו. כל חודש יש שם אחד מהשמות האלו שמאיר במיוחד. עכשיו אומר הגר"א, יש ניקודים. אפשר לכתוב את השם הזה בלי ניקוד, אפשר לכתוב שם יקרב כעם ניקוד. כמה אפשרויות יש לנקד את זה? אומר הגר"א, יש הרבה מאוד, וכולם נכונות. 9 טבלאות, שבכל טבלה יש 12 שורות, כל שורה שם אחד. אז יחד יוצא שלכל הוויה יש לך 7,290 אפשרויות איך לנקד אותה. עכשיו, איך לסדר את זה עם ההוויה שאחריה? על כל אחת מהאפשרויות יש לך 7,290 אפשרויות איך לעשות את השנייה, וכולם נכונות. אז מכפילים 7,290 כפול 7,290, התוצאה היא למעלה מ-50,000,000. עכשיו על השם הבא עוד, מכפילים שוב עם 7,290, התוצאה כבר יוצאת מאות מיליארדים. מה הדברים הנוגעים לנו למעשה? יש לכל אדם כלול בנשמתו כביכול מיליארדי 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 מיליארדים של טבלאות של שמות. כל המצב של האדם בעולם הזה ובעולם הבא תלוי במצב של כל האורות האלו. כמה הם חזקים, איזה מהם יותר מהירים, מה הסדר שהם הולכים, כל העניינים, זה הקובע את כל הדברים שנעשים ומשתנים בעולם. כל מצווה שאנחנו עושים מתקנת בכל השמות הוויות האלו, במיליארדי מיליארדים האלו. ואם חס וחלילה מישהו נכשל בעבירה, זה גורם חושך בכל השמות האלו. ידוע על הבעל שם טוב זצ"ל, שהיה מביא ישועות רבות להרבה אנשים על כל מיני בעיות שהיה להם, אם זה הבריאות, אם זה פרנסה. אז הוא אמר פעם, איך הוא עושה את זה? הוא מסתכל ברוח קודשו, לראות באיזה בחינה של איזה מהאורות העליונים של שמות הקודש האדם פגם, שהפגם הזה גרם שהאור לא מאיר עליו, ועל ידי זה היה לו את אותה צרה. והוא היה מתקן את אותו הפגם, ועל ידי שהוא מתקן את אותו הפגם, אז ממילא הסיבה של כל הצרה הייתה בטלה, והאדם היה נושה. אז הדברים האלו צריכים ללמד אותנו את הזכות שנתנו לנו מהשמיים לפעול ולהפעיל את כל העולם.